למועדון העברית של טימי ויעל. והיום נדבר על איפה כדאי לגור. אנחנו חושבים לעבור לגור במקום אחר. לא בטוחים איפה כדאי. עכשיו את גרה בלונדון, נכון, קימי? כן, נכון. אוקיי. אז את רוצה להישאר בעיר הגדולה, או לעבור לגור במקום קטן יותר, רגוע יותר? מצד אחד, אני אוהבת את העיר. אקשן, אף פעם לא משעמם. אפילו את הבלגן אני אוהבת. ומצד שני, מצד שני, אולי הגיע הזמן לקצת שקט. עכשיו אנחנו גרים בדירה, בבניין, בקומה השלישית. אם נעבור למקום קטן ורגוע יותר, נוכל לגור בבית עם גינה. ואם לגור בבית עם גינה, את מעדיפה לגור בכפר או בפרברים, על יד העיר? תכלס, אני לא ממש בטוחה מה אני רוצה. מה מתאים לנו יותר? אני יודעת. הכי טוב אם תהיה לך דירה גדולה בעיר, ובית חלומות בכפר לחופשות, אה? והכי טוב אם היו לי כמה מיליונים. טוב, נראה לי שאני הולכת לקיוסק עכשיו, לקנות כרטיס לוטו. ותודה באמת על העצות הטובות, יעל.